נקודות אור, כתבה ריקי זקן. נקודות של אור הן נקודות חזקות. הן יודעות לגרש את החושך, לגרש את הקור. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור כל חבר, הן עוזרות להתגבר. על כל מעשה טוב עוד נקודה של אור נשלחת, יפה ובלתי נשכחת. על כל שיר וציור הבאים מן הלב נקודה של אור יורדת, מוסיפה אור אוהב. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן המנצחות. עם כל שיח נעים, עם כל ריקוד נחמד, באות נקודות של אור אל כל אחד. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור.